חושב שאנחנו פה כדי להימלט מהבושה, ואני רוצה לומר שעל פי המסורת שהתגבשה עם השנים, באולם הזה באמת מתקבצים פעילות ופעילים, תומכות ותומכים של המחנה המצפוני נקרא לו, ונותנים כבוד למורשת של פרופסור ישעיהו ליבוביץ'. על רקע הימים הסוענים של מערכת הבחירות הנוכחית, הערב הזה ינסה גם להציף את מה שהמלל של הקמפיינים המרכזיים מבקש להשכיח, את חרפת הכיבוש המתמשך ואת ההכרח לסיים אותו. משהו שלמדתי מאבא, ומי יש גבול, והשפיע ודאי על הסירוב שלי ועל הפעילות הפוליטית שלי עד היום, הוא שלא צריך לתת לדיבור על מצפוניותו של הסירוב לבלבל אותנו. הסירוב הוא אקט פוליטי, וככזה יש לו משמעות רק אם הוא קולקטיבי. הקולקטיב לא צריך להיות גדול. אבא האמין בעוז בחובה לנקוט בפעולה פוליטית גם אם אתה חלק מכוח קטן ביותר. אבל המצפון, אם הוא תופעה פסיכולוגית גרדה, הוא לא יותר מתאונה סטטיסטית. מצפון הוא כוח פוליטי רק כאשר הוא מצפון של קבוצה, או במקרה של יש גבול, של דור. כאקט פוליטי, יש לומר, הסירוב של יש גבול כשל. גם אקט הסירוב של הדור שלי, דור השמיניסטים של האינטיפאדה השנייה, גם הוא כשל. המצפון אינו מצליח תמיד להתוות את הדרך. לעתים אנשים פועלים נגד צו מצפונם, וכך גם עמים. וגם למצפון עצמו צריך שיהיה מצפון, וגם תנועת הסירוב עשתה, ואולי עדיין עושה, מעשים שאינם מצפוניים, גם אם אין זה המקום לדבר בהם. אך המצפון אינו גובע ומת רק משום שאין מקשיבים לו. מצפון לא שקט. זו יש גבול, ואלו הן קלות הפרס של הערב. ולו רק בשל הטוב, הנחמה, הידידות, השמחה, הצחוק, שהביאה אילנה האמרמן במשך השנים למאות, אולי לאלפי פלסטינים, כבושים, נרדפים, כלואים ומובסים, אבל שלא איבדו אף פעם את נשמתם, לעומתנו שאיבדנו אותה כל כך הרבה פעמים. על הזיכרונות שלא ימחו לעולם במשפחות שבהן נגעה, על הסיפורים שיהלכו בהן מדור לדור, על האישה הישראלית המשונה והרחומה הזו, העיקשת והתעלולנית, שהגניבה אותם בדרכים עוקפות אל החופש, גם אם רק ליום בהיר קצר אחד, שהראתה להם את הים ושאפשר גם אחרת. לו רק בשל אלה, אין ראויה מאילנה המרמן לפרס ליבוביץ', המכבדים זה את זה הדדית. אילנה את הפרס, והפרס את אילנה המרמן. אני מבקשת גם מכם, תפסיקו להשתמש בסיסמאות. לא העוולות ואפילו לא הכיבוש הם העיקר פה. כבר נעשו דברים גרועים מזה בעולם. כי מה שהנורא והגרוע פה זה העובדה שהמצב הזה נהיה בינתיים המצב הקיומי של מדינת ישראל. ושהוא לא רק מצב לא מוסרי, אלא גם מסוכן. אנחנו חיים פה במלכודת מוות, מלכודת מוות לפלסטינים ולנו כאחד. מה שיש לי בראש זה כמה הצעות מעשיות של מרי אזרחי. לא אלים, להציע לשיקולו של כל אחד ואחת מכם, ולשיקולם של קבוצות וארגונים שאתם אולי חברים בהן. הפרו בגלוי את החוק, בעצומות ובמשמרות מחאה במקומות שונים. צאו בקריאות מנומקות לחיילים לסרב לשרת בשטחים ובמלחמות הבאות בעזה ובלבנון. צאו בדברי תמיכה פומביים בחיילים שמסרבים. הפרו את החוק שנחקק ב-2011 וקראו בפומבי לחרם כלכלי, אקדמי ותרבותי על ההתנחליות. סרבו בגלוי מנהלי בתי ספר, מורים והורים, להכניס לכיתות תלמידיכם וילדיכם, אנשי צבא, ולצאת לטיולי מורשת יהודית בירושלים המזרחית ובגדה המערבית. הפרו את התקנות והצווים האוסרים על אזרחים ישראלים להיכנס ליישובים פלסטינים בגדה המערבית. קישרו קשרים עם תושביהם, היו אורחים שם והיו עדים ומתנגדים להתנהלויות רשויות מדינת ישראל שם, שהן רשויות צבאיות ואזרחיות כאחד. בטלו את המחסומים והגדרות ברגליים. היא
העיתון יש לו תפקיד אחד, עיקרי, לתת לקוראים תמונת מציאות אמיתית ורלוונטית ככל שהוא יכול לברר אותה. בהתכתבויות שלי, הדי רבות במשך השנים, עם קוראי העיתון שכועסים, שמפסיקים, שמאיימים להפסיק, שכל מיני דברים, אני אומר להם, אם אנחנו לא נספר לכם את מה שאמירה אס מספרת לכם, ואם אנחנו לא נכתוב את הדברים האלה, אנחנו פשוט נרמה אתכם. ניקח את הכסף שלכם, ולא נמלא את החובה שלנו כעיתון שצריך לספר לכם מהי המציאות הרלוונטית של ישראל. סך הכל, למה אני מדייקת? מכיוון שאנשים נותנים לי מידע מדויק. אז בסדר, פה מפריזים, שם מפריזים, אבל באופן בסיסי אנשים לא ממציאים, אנשים אומרים את, את מה שקורה, והם המנתחים והמתעדים הכי שקדנים והכי מומחים של הכיבוש הישראלי ושל הכובש הישראלי. אבל לא מאמינים לערבים כי הם משקרים. המצלמות הן אחת הדרכים היו בשביל להוכיח כמה דברי, כמה אמת וכמה דיוק יש בעדויות של הפלסטינים לאורך כל השנים, לא רק עכשיו. כל עוד הציבור הישראלי ירוויח מהכיבוש, אין סיכוי למרי אזרחי. זאת אומרת, גם נכון, יש אנחנו כמה אנשים שפעילים, אבל בשביל שהמרי האזרחי הזה יהדהד, צריך להתחיל להפסיד. להפסיד מהכיבוש הזה. וזה ייתכן כמובן רק אם תהיה שרשרת, ואת השרשרת של פעולות נגד המרוויחים מהכיבוש, שזה כולנו, ואת זה יכולים לדעתי להתחיל לפתוח בסוג אחר של פעילות, של מרי אזרחי פלסטיני. זה קודם כל צריך לקרות.